60 שניות מתחת למים. נשימה עמוקה, הנה מתחילים. שונית האלמוגים מלאה בהפתעות, ואחת מהן מתרחשת ממש עם הכניסה למים. דגים גדולים וצבעונים הממהרים לפוגשנו. תפאר סערוני, דג גדול ממשפחת הספטניים. הזכר גדול ומרשים מהנקבה, ויכול להגיע עד 50 סנטימטר. הנקבות הצעירות והקטנות יותר משנות את מינן והופכות לזכרים עם גדילתן והתבגרותן. התפאר ניזון מסרטנים, רקיחות, ומאוד מאוד אוהב קיפודי ים. בזמן כניסתנו למים נתבונן אל עבר רגלינו, שם נמצא את התפאר. עוקב אחרינו בעודנו הופכים בלי כוונה אבנים ברגלינו. מתחתם עשוי התפאר לגלות טרף טעים. קיפודי ים אשר לא מסתתרים היטב מתחת לאבנים נתפסים על ידי התפאר, קוציהם נכבטים אל הסלעים כדי לקצרם, ואז נאכלים מלוא הפה על קוציהם. בשבילם זה אולי כמו לאכול פלאפל עם המון חריף.